זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו, ארי גלר, שלום. אהלן, צהריים טובים. ברוך השם, ברוך השם. אתה עוקב אחרי ארצות הברית? כן, כן, סקרן כמו כולם, אחרי התוצאות שיהיו שם. מה אומר? קודם כל, תהיינה תוצאות ביום רביעי? אני לא יודע. לא נראה לי. אין לי, אין לי, אין לי שום באמת, אין לי שמץ של מושג, אני לא, את יודעת, מכיר את הסטטיסטיקות וכדי להגיד מה כן ומה לא. אני כן יודע להגיד שאני לא סומך על מה שאני שומע, ואני ספקן ומערר, ואם יש משהו אחד, אם אנחנו רוצים, תובנה נקרא לזה, אז תראי, אחרי הבחירות הקודמות נתן סטיב בנון, שהיה נחשב לאסטרטג של הקמפיין, רעיון לגדי טאוב. ואני חושב שהמסר המרכזי שהוא חזר שם עליו לאורך כל הרעיון הארוך והמקיף, זה היה שבעוד שהדמוקרטים דיברו על הפוליטיקלי קורקט, ובעצם גרמו, רצו לזעזע את הבוחרים שלהם, עד כמה זה נורא אם יהיה נשיא כזה שלא לא מקפיד על הפוליטיקלי קורקט, טראמפ דיבר לכיס של האנשים. ובסוף, כן. אדם, מה יותר חשוב לו, הפוליטיקלי קורקט או הכיס שלו, והתשובה הזאת ניצחה לטראמפ את הבחירות. אני לא יודע מה יהיה עכשיו, אבל אני נוטה להניח שההיגיון לא השתנה, ולביידן אין איזשהו היגיון כלכלי שהוא הולך להיטיב ברמת, נקרא לזה, ברמת השורה התחתונה של האזרח. וטראמפ, אנחנו מכירים וראינו מה היה ומה הוא עשה עד עכשיו. ולכן, אני רוצה לאמר על בסיס ההיגיון הזה שהוא ייקח, אבל אני לא באמת יודע. תשמע, יש פה את הסוגיה עם הסקרים וכו'. אני רוצה לספר לך קוריוז. קודם כל, אני כמובן לא סומכת על סקרים, וכמובן שהסקרים שם הולכים ברובם לביידן, אבל מה שקורה ברשתות החברתיות קצת הופך את התמונה. כלומר, אני מסתכל על הרשתות החברתיות, רואה דברים קצת שונים. תשמע, קוריוז, בשנת 2015 היו בחירות בישראל. כל הסקרים נתנו לבוז'י הרצוג וציפי לבני שחייה. בנתניהו, בערב של הבחירות, הבחירות היו על 27 מנדטים. עולה נתניהו על הבמה כבר, ככה, לנאום שלו, אומר לו מישהו מהקהל, בסוד אני אגיד לך שקוראים לו רביב או ראש עיריית לוד, עושה לו ככה 30. יש את התמונה המפורסמת של נתניהו שעומד על הבמה והוא עושה ככה, אין סיכוי. 30 מנדטים נגמר הליכוד, שחייה גדולה, בוז'י ובאס, הוקמה ממשלת הימין, אנחנו כבר זוכרים, ממשלת הימין הכי ימנית שיש, ב-2015, אנחנו זוכרים עם מה שהיום הם ימינה, אז הם היו הימין החדש. וכחלון. וכחלון וכו'. זה ב-2015. אז סקרים פספסו לחלוטין. תשמע, אני לא יודעת מה היה בארצות הברית, משחק אחר לגמרי ארצות הברית וישראל, ועדיין, אני אומרת, בוא נמתין, ואני אומרת, לא תהיינה תוצאות ברביעי בבוקר. אבל צריך להגיד שגם המשחק, גם הסקרים בארצות הברית חזו כישלון אדיר, כן. מדהים, ואולי צריך גם להגיד עוד משהו. זאת אומרת, אנחנו התרגלנו לחשוב שמכוני סקרים הם מחוץ למשחק הפוליטי, שתנועות למען איכות השלטון הם מחוץ למשחק הפוליטי, שכל מיני גופים כאלה שמתיימרים בשם האובייקטיביות, להגיד כל מיני דברים, הם בתוך המשחק הפוליטי. ולכן אני חושב שגם בארצות הברית, כולם כולל התקשורת, כולם כולם כולל הכל בדיוק, וגם מכוני הסקרים. טוב, תשמע, יש פה איזה עניין מעניין. כי חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד הגיש הצעת חוק לבטל את ממשלת החלופין, אם באמת אנחנו הולכים לבחירות. מה המשמעות של הדבר הזה? בעצם, אם לא תהיה לה ממשלת חילופים, זה אומר שנתניהו, בתקופת הממשלת מעבר, כל זה אני אומרת אם אנחנו הולכים לבחירות, כן? בתקופת ממשלת המעבר יוכל לפטר את שרי כחול לבן. על פניו, לליכוד זה מעולה. זה נראה כמו איזה משהו שהליכוד ככה שם על הצוואר של כחול לבן, אחרי כל האיומים שלהם, להגיד חבר'ה, גם לנו יש אקדחים בקנה. אגב, מה שלהם אין. יאיר לפיד מתבטא בשעה האחרונה, שואלת אותו כתבת חדשות 12 דפנה ליאל, מה יהיה בעניין הזה, האם יאיר לפיד יצביע בעד החוק של הליכוד. מה האינטרס של יאיר לפיד להצביע בעד החוק של הליכוד? אם נתניהו יפטר את אנשי כחול לבן, את שרי כחול לבן מהתפקיד, אז יאיר לפיד יהיה בנקודת פתיחה טובה יותר. כי ברגע שאנחנו יוצאים לבחירות והם בתפקיד שר, הם מתחרים על אותם קולות והם יוכלו לעשות מהלכים בתפקידי השר שיאיר לפיד יהיה לו קשה להתנגד. כלומר, יש פה מאבק על האלקטורט. אז ההיגיון אומר שיאיר לפיד צריך לתמוך בהצעה הזאת, וגם הוא אמר את זה בעבר. שאלה אותו דפנה ליאל, אמר לה, אם תהיה פיזור כנסת, אני מצביע עם הליכוד לבטל את ממשלת החילופים. יש פה, אתה יודע, בתוך כל הסיפור הזה של קבינט הקורונה, ותכף נדבר גם על קבינט הקורונה, יש פה מאבק פוליטי אדיר בין כחול לבן והליכוד. ימינה נכנסת כמובן בתווך, ביום רביעי עולה הצעת חוק לפיזור הכנסת, ככל הנראה ימינה תתמוך. אנחנו עוד לא יודעים, אתה יודע, על פניו הם לוחצים על כחול לבן לתמוך. כחול לבן ממתינים לראות מה קורה בארצות הברית.
את התשובה מארצות הברית, טוב, אז זה כן, לא יודע, לבנות על הצעה, הצבעה אחת על ארצות הברית, זה נשמע לי באמת כבר... לא, כל המהלכים של כחול לבן. כן, זאת אומרת, תראי, כחול לבן בעיקר צריך להגיד את זה, היא מחפשת לאורך כל הזה, היא מחפשת רוח, רוח במפרשים, איזושהי אווירה, איזושהי מומנטום, איזשהו זה. זאת אומרת, הם על זה נמצאים, אגב, לא רק הם, גם היועמ"ש וכל המערכת הזאת. זאת אומרת, כל המאבק שלהם נגד נתניהו, המלחמה שהם מייצרים נגדו, הרי בסוף, אנחנו מדברים, נגיד סתם, סוגיית הנבצרות שעומדת על הפרק. זו סוגיה שהרי באותה מידה שאפשר לקבל אותה, אפשר להגיד, היא סוגיה יזויה, נכון? וזו שאלה של מומנטום, האם הציבור, האם אפשר להבקיע עם זה מבחינתם או לא. לצורך העניין, אנחנו זוכרים את ערב הגשת כתב האישום נגד נתניהו. איזה תחושת דיכאון הייתה פה, בטח במחנה הלאומי, כאילו, את יודעת, זה היה נראה שסוגר ועומד היום ממש בטלוויזיה וכל הדבר הזה. אז הם מאוד מאוד בונים על זה, אז כן, אז צ'וס בסדר, אז הם בונים על ביידן, זה ייתן להם רוח במפרשים חד משמעית, אבל אני חושב שהכותרת היא מה שיאיר לפיד אמר, כי אם תהיה הצעת, אם הוא יתמוך בהצעת חוק הזאת, זה אומר שכחול לבן גמרו את הסיפור שלהם. נראה לי שכחול לבן בכל מקרה גמרו את הסיפור שלהם. נכון, אבל עכשיו, אני חייב להגיד שזה יהיה לי מאוד מוזר, אלא אם באמת הוא זה, כי בעצם כחול לבן שומרים על מאחז הכוח של נקרא הפרקליטות ומערכת המשפט, שזו בעצם, זה הגורם שעדיין מחבר, זה הגורם שמוביל בעצם את האופוזיציה נגד נתניהו, ולכן, זאת אומרת, יאיר לפיד אולי יגמור את, יחסל את גנץ, אבל הוא גם יחסל את מוקד הכוח העיקרי שעובד נגד נתניהו. כרגע מעניין, לגמרי. תגיד, אתה כותרת על התאגידים, ראית? כן. מה אתה אומר? בוא נגיד, ככל הנראה התקבלה החלטה אצל מנדלבליט, שהתאגידים בתיקי 2000-4000 לא יעמדו לדין, זו החלטה שהתקבלה, פורסם את זה אתמול גרינצייג בגלובס. כן. אחרי זה בלוך בסרוגים, אברהם בלוך בסרוגים פרסם שזה לא החלטה רשמית, כלומר אין משהו רסמי כתוב, גם עורכי הדין של אלוביץ' ונתניהו לא קיבלו איזשהו מסמך, זה משהו ככה בחדרים הסגורים. כן, אני חושב שזה היה ברור. תראי, זה, קוראים לזה ספין, קוראים לזה בלון ניסוי, קוראים לזה בוא נבדוק איך הציבור מגיב לזה. אז כן, אז מנדלבליט הוציא את הניסוי הזה, את יודעת קצת לראות את הפידבקים שלו ואיך הוא עובד, איך הוא עובר. אני חושב שמבחינת המחנה שלו, זה עובר, ממה שלפחות התרשמתי, זה עובר טוב. אבל תראי, שאלת מה אני אומר על זה, אז כאילו, אני חושב שבסוף, אתה יודעת, כאילו כל המשפטנים וכולם דיברו וכל הזה, אני חושב שבסוף נקודה אחת, זה עוד מהלך שמצביע על כך שהמערכת ובראשה מנדלבליט מאבדים את הטאץ', את הברומטר על המערכת, וככל שהם יעשו יותר טעויות כאלה, ככה בעצם הם גוזרים את גורלם. תשמע, יש לי גרסה אחרת, ואני לא מתכוונת לעסוק עכשיו במקורות של גרינצייג, זה לא ענייני, אבל יש לי גרסה אחרת בעניין הזה. והגרסה שלי אומרת שהסוגיה היא חילוקי דעות בין מה שקורה בפרקליטות נושאי וכלכלה, דהיינו, ליאת בן ארי, לבין מנדלבליט. ואם אתה קורא ככה בין השורות בכתבה, אתה גם מבין שככה יש פה, אפילו באיזשהו מקום אומרים, איך ליאת בן ארי, התובעת בתיקי נתניהו, תגיע לבגץ ותנסה להגן על הסיפור הזה, איך הם ינסו להגן על זה? כי פרקליטי נתניהו יטענו לאכיפה בררנית. וזה שם פה מוקש אדיר למנדלבליט. וכשזה יוצא אתמול הפרסום הזה, יש לי תחושה שיש שם מאבקים בין מנדלבליט לבין ליאת בן ארי על ההחלטה הזו, וכל אחד מנסה למשוך לכיוון שלו. מה שבטוח, אם מנדלבליט הולך על ההחלטה הזאת שהתאגידים לא יעמדו לדין, הדבר הזה הוא אחד הדברים שיהיו הכי מכריעים בתיקי נתניהו. אני אומרת את זה, הסיפור עם התאגידים, ושפו לעורך הדין מיכאל דבורין, שקלט את הסיפור הזה מההתחלה, הולך להיות מהמכריעים ביותר בתיקי נתניהו. כי יש פה כסף של הציבור, שמנדלבליט מסרב לגעת, ומה הטיעון שלו, ושוב, זה הכל לפי הדלפות שהגיעו לעיתונאי, אז אנחנו ככה נאחזים בזה. הטיעון שלו שאם עכשיו יוגש כתב אישום נגד התאגידים, זה ייקח יותר זמן. הלו? סימנתם את המטרה ואתם עכשיו בוררים לי את הדרך? או שיש פה את מי להאשים, או שאין פה את מי להאשים. חד משמעית בקיצור, אבל רק במילה סתם כן. על הפוליטיקה שתיארת בין מיסוי וכלכלה לבין איזה, תראי, מההתרשמות עד היום מבחוץ, שי ניצן הוא זה שידע להיות הגורם המאחד, נקרא לזה הבוגר האחראי, שידע בעצם להחזיק את כל המערכת הזאת בכפיפה אחת.
מנדלבליט כנראה פחות טוב בזה, בדבר הזה, ואלה חלק מה... נכון, ואלה חלק מהתוצאות שאנחנו רואים. טוב, ארי, תשמע, היום העלה בוועדת העבודה והרווחה והבריאות של מי שעומד בראשה, חבר הכנסת חיים כץ, אותו הצעת חוק לעניין של טיפולי המרה, לאסור טיפולי המרה, והסוגיה הזו ככה עברה בקריאה טרומית בכנסת, לדעתי לפני חצי שנה, יולי, משהו כזה, והיום זה עלה בוועדה. אנחנו גם נדון אחר כך למה חיים כץ עוסק בזה, שזה עוד סיפור מעניין, אבל עכשיו אני רוצה לפנות לדוקטור צבי פישל, יושב ראש איגוד הפסיכיאטרה בהסתדרות הרפואית. שלום, דוקטור פישל. תוריים טובים. אתה נכחת היום בוועדה, נכון? אתה השתתפת בדיוק. כן, כן, בהחלט. אז בוא, תן לנו את ככה אינפוט שלך, את מה אתה חושב על כל הסיפור הזה. קודם כל זה היה דיון לא פשוט. דיון לא פשוט, קודם כל רואים כאן את הכותביות ובעצם את הניסיון למשוך את זה למקומות שאולי הם לא נכונים. אנחנו באים וטוענים, מדובר כאן בטיפול שהוא לא טיפול, לא יעיל ושהוא מסוכן. אנחנו לא נותנים כאן לגיטימציה להתנהלות כזו או אחרת, אלא אנחנו אומרים, יש כאן כלי שאסור שיהיה חוקי במדינת ישראל. ואנחנו שמענו עדויות קוראות לב מצד אנשים שעברו טיפולי המרה ודברים נוראים שקורים, ואנשים שהיו על סף התאבדות, ואנחנו יודעים שאנשים מתאבדים ואנשים מקבלים הפרעות של חרדה ודיכאון במהלך הטיפולים האלה. לצערי, תמיד מנסים למשוך את זה לנושא של הדת, האם זה עניין בעד הדת או נגד הדת, ולא לשם... אבל שנייה, אני עוזבת את הדת, אני עוזבת שנייה את הדת. היה גם עדויות של אנשים... כן. דוקטור פישל, היה עדויות של אנשים שאמרו שהטיפולים הללו עזרו להם, סייעו להם, שזה טיפול, היה טיפול שגרתי וזה סייע להם בחיים האישיים שלהם. כן, אנחנו מדברים פה על חיים אישיים של אנשים. אני רוצה להסביר מה המשמעות של טיפול. המשמעות של טיפול זה מסע שבן אדם הולך ומכיר את עצמו, ובסופו של תהליך הוא יכול לבחור מה לעשות, וזכותו לבחור במה שהוא רוצה. האנשים שנתנו היום את העדויות שהטיפולים לכאורה עזרו להם, הם לא המירו אותם. הטיפולים עזרו להם לחיות במקביל לנטייה הומוסקסואלית, ביחד עם נישואין, אישה ומשפחה, וזה בסדר גמור, אנחנו לא נגד הדבר הזה. אנחנו נגד המסר שאומר לבן אדם צעיר בדרך כלל, מה שאתה מרגיש, הזהות שלך היא לא לגיטימית והיא אסורה, וחייבים לשנות אותך. חייבים לשנות את הדבר הכי בסיסי שאתה מרגיש שזה הזהות שלך. מה כן. תעשה עם הזהות שלך? תהיה חופשי, תעשה מה שאתה רוצה, זה זכותך המלאה, זה לטיפולים, בסדר. אז לטיפולים באופן עקרוני אתה לא מתנגד? כלומר, לטיפולים שבוא נגיד לא מדברים על המושג המרה, שגם לי הוא קשה. טיפול ש... לעזור לבן אדם... כן. לעזור לבן אדם להתמודד עם מצוקה שיש לו בינו לבין עצמו, או בינו לבין החברה שבה הוא חי, זה התפקיד שלנו, וזה בסדר גמור. שיתמודד okay. ויבחר איך להתמודד, בוודאי, אנחנו לא מתנגדים לזה, חלילה. אוקיי. דוקטור צבי פישל, יושב ראש איגוד הפסיכיאטרה בהסתדרות הרפואית, שגם לקחת חלק היום בדיון, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. חברת הכנסת מרב מיכאלי, מצטרפת אלינו, עבודה, שלום. בסדר, אז תובנות שלך מהדיון היום, גם את לקחת חלק? אני מודה לך, לא, זה רק הקורונה. לא, אומרים לי שלא שומעים אותך פשוט. הבנתי, אני אנסה לדבר יותר בכל רעם. הרבה שנים אני מטפלת בנושא הזה, אבל אחד הדוברים היום בוועדה, רפאל, איש חובש כיפה ממרכז הרב, שגדל, למד בישיבת מרכז הרב, הוא דיבר והוא נשבר בבכי. אני הזלתי דמעות בוועדה, באמת באופן הכי לא צפוי. כי לשמוע את התיאורים האלה של כמה באמת הוא הרגיש שאין לו זכות קיום כמעט, אם הוא לא מצליח לתקן את עצמו. ואיך כביכול מטפל, כי זה כל הזמן אמר לו, אתה מצפה להיות מתוקן בשלושה חודשים, יש אנשים ששלוש שנים לא מצליחים, יש אנשים שעשר שנים לא מצליחים. והידיעה הזאת שכל הזמן אומרים לך כמה אתה לא בסדר, וכמה אתה מרגיש באמת את הדבר הזה שאין לך זכות קיום. אבל אני שאלתך מה שאלתי דוקטור פישל. כן. היה גם עדות שהוקראה שם בעילום שם, אני חושבת. הוא לא הוקראה, הוא דיבר, האיש דיבר אוקיי. בעילום שם. אז דיבר בעילום שם על בלי כך תמונה, ש... כן. הוא עבר טיפול, והיום הוא חי עם עצמו בשלום. הוא אמר שגם היום הוא לא הפסיק להימשך לגברים, הוא רק חי עם אישה בחיים כאילו הטרוסקסואליים נורמטיביים.
ואפשר... אני אגיד לך מה הבעיה שלי לתחול... עם הסוגיה הזאת. רגע, אני... אז כן. אני רק רוצה לענות לך לגבי זה. ואמר שם, מה שאמר שם אחד, באמת יושב ראש איגוד הפסיכיאטריה, ועוד לא שמענו את יושב ראש הסתדרות הפסיכולוגים, הוא אמר, המתח, כשאת יכולה לאלף בן אדם, או לגרום לבן אדם לחיות באופן שונה ממה שהוא או היא מרגישה או רוצה. אבל המתח הזה הוא מתח שעלול לגרום עד כדי אובדנות. יש אנשים שחיים עם זה סביר. עדיין, אם את שואלת אותי האם זה אידיאל שמישהו ירצה דבר אחד אבל יחיה חיים אחרים, בעיניי זה לא אידיאל. זה לא עניין המחוקק, אבל. בחירה, זאת כן. בחירה לגיטימית, כמובן. מה שלא לגיטימי זה להכריח אנשים או לנסות לכפות עליהם לעשות את הדבר הזה, כי התוצאה של זה היא הרסני. השאלה אם זה לא הרסני שאתם המחוקקים, תחליטו שהדבר הזה לא יהיה קיים. כי אם אני היום מחליטה לא שאני לוויתן לצורך העניין. אנחנו לא מחליטות את זה בכלל. ונאמר בוועדה בצורה המפורשת ביותר. אין פה איסור על טיפול פסיכולוגי. אם אני היום באה לפסיכולוגית או לפסיכולוג ואומרת להם, תהפכו אותי ללסבית לצורך העניין. אני רוצה רק לשכב עם... איש לא מונע את זה ממני. מה שמונעים, והיית צריכה לשמוע אחד אחרי השני את הסיפורים של... תיכונים, של הורים, של ארגונים, ששלחו אנשים, לא בגלל שהם ביקשו או בחרו בזה. הם רצו לחיות את החיים שלהם כמו שהם רצו, אבל הכריחו אותם ללכת לטיפולים שרק הסבירו להם איך הם מקולקלים מהיסוד, ואם לא יתקנו, עדיף להם למות. זה נאמר להם בצורה החד משמעית ביותר. והם הלכו בניגוד לבחירתם? חד משמעית. קודם כל, ילדה בת 13 וחצי, שסיפרה שהיא נשלחה לטיפול ההמרה הראשון שלה, בגיל 13 וחצי, את לא יכולה באמת להגיד שזאת בחירה חופשית, בגיל 13 וחצי, עם כל הכבוד. אני יכולה לקחת אותך לזוגיה אחרת, את יודעת... לא, קטינות וקטינים... את יודעת, זה מעניין, כי אני זוכרת עוד ילדה שעלתה על הבמה, אני חושבת שהכינוס של מפלגת מרץ, ואמרה שהיא... שהיא טרנסג'נדרית. אבל זה היא כן יכולה להגיד. אבל כי זאת בחירה שלה, הבחורה שסיפרה... אז פה את אומרת לי שזה לא הבחירה שלה. אני אומרת, לא, הילדה הזאת, האישה שסיפרה היום בוועדה, היא אמרה, אני בגיל 13 וחצי, אני בגיל 13, הבנתי מי אני, הבנתי שאני לסבית. וברגע שאמרתי את זה, שלחו אותי להמיר אותי, והיא אמרה, הטיפול היה כרוך למשל בזה שכל פעם שהיא חושבת על ילדה אחרת, היא הייתה צריכה להרעיב את עצמה, או להכאיב לעצמה, לחנוק את עצמה, כל מיני דברים איומים כאלה. אז זה דברים שאפשר, שוב, זה דברים שהם... אבל זה מה שזה בא לאסור. החוק בא לאסור את הדבר הזה, הוא בא לאסור על מישהו, לשלוח בכפייה אדם לטיפול, שיגרום לו, אגב, אין, אפילו האיש שאמר, אני חי היום חיים מצוינים, לא אמר שזה שינה אותו. השאלה אם החוק ייגע לא בזה... לא אמר שזה גרם לו להפסיק להימשך לגברים. השאלה אם החוק הזה ייגע בעובדה שמאן דהוא ירצה ללכת לפסיכיאטר ויגידו לו... התשובה היא לא. לא. מה פתאום? אין דבר כזה. זה מדינה חופשית. אני אין בדעתי לעשות אותה פחות חופשית. יש בדעתי לעשות אותה יותר חופשית. זה כל הרעיון. תני לי אופציות. תאפשרי לכל אחת ואחד לחיות כמו שהוא או היא רוצה לחיות. טוב, נדבר קצת פוליטיקה. יאללה, זה גם אגב פוליטיקה, את יודעת את זה, לגמרי. זה פוליטיקה מאוד. אגב, אני עוד מנסה לגלגל בראש איך זה עלה בוועדת העבודה והרווחה של חיים כץ, אבל זה כבר עניין לפרשנים, אני חושבת. זה עלה כי זה עבר קריאה טרומית, ולכן המקום לדון בזה, זה גם ככה לקח הרבה זמן. את פוליטיקאית מספיק שנים, כדי להבין שהתזמון עלה לא סתם, אבל בסדר. אתם תתמכו בפיזור הכנסת? בוודאי, זה מה ש... מה זה אתם, קודם כל? זה אני. מפלגת העבודה. נכון, זה את. אני אתמוך ודאי בפיזור הכנסת. זו שאלה. אני חושבת שהדבר באמת זה להחליף את הממשלה האיומה הזו. ותתמכי גם בהצעת חוק של קארי לגבי ביטול ממשלת החילופים? לא ידעתי שיש הצעה כזאת, אני מתנצלת. אוקיי. אני... את יודעת... מה זאת אומרת ביטול ממשלה? להשאיר את... שיבוטל הסכם הרוטציה ורק נתניהו יישאר ראש ממשלה? שאם תהיינה ממשלת מעבר, אז... אם תהיה ממשלת מעבר, אז רק נתניהו... לא ראיתי את ההצעה הזאת, נתניהו יוכל לפטר את השרים וכו'. כן, יותר רגעני. אולי נבטל את הכנסת כבר על הדרך בחוק הזה של קארי, שרק נתניהו יהיה נקודה. אני חושבת שזה לאינטרס של השמאל, אבל של האופוזיציה. מה, שרק נתניהו יהיה? שבממשלת המעבר, אם אנחנו בתקופת בחירות, אז לא יהיו שרים של כחול לבן בעמדות האלו, ואת יודעת, בסופו של דבר זה מאבק של מנדטים. הדבר החשוב הוא שיהיו בחירות. זה נראה לי הדבר החשוב ביותר. באמת, אני מאמינה, באמת ובתמים, מה זה מאמינה? אנחנו רואות ורואים, הציבור, המדינה הזאת חייבת שינוי. כמה גרוע עוד אפשר לדרדר את הדברים. באיזה קונסטלציה תרוץ אם תהיו בחירים? אני נאבקת על מפלגת העבודה. אני אמרתי לך את זה יותר מפעם אחת. שום דבר לא השתנה מבחינתי. אני מאמינה שמפלגת העבודה היא פלטפורמה... אבל את תהיי חייבת לחבור למישהו.
את לא יודעת את זה עוד, אבל בואי קודם, את מקדימה את המאוחר. קודם כל אני רוצה לראות שיש לי באמת מפלגה, שאני מוציאה אותה בממשלה, שעושות בפריימריז, שהיא מתחילה להשתקם ולקום על הרגליים. זה המאבק שלי. להערכתך מפלגת העבודה תרוץ לבד? לא להערכתי, זה מה שאני פועלת. אני לא עושה תחזיות. אין לי חזיונות. גם אם לא תעברו את אחוז החסימה. היום, זה, אתם, היום אני, יש אפס מעל העמודה שלכם בסקרים. חד בסקרי. משמעית, ובצדק. היום אין סיבה להצביע למפלגת העבודה. למי להצביע? לאמיר פרץ ואיציק שמולי ששברו את כל, את מילתם בכל דרך אפשרית ונכנסו לממשלה הגרועה בתולדות מדינת ישראל. אבל מפלגת העבודה היא לא מתחילה ונגמרה עם אמיר פרץ ואיציק שמולי, עם כל הכבוד. המפלגה של בן גוריון, של רבין, היו עוד כמה בדרך. אני חושבת ומאמינה שאפשר להחזיר אותה להיות גוף פוליטי משמעותי. זה מה שאני נאבקת לעשות. תגידי, אם כבר העלית את ראש הממשלה לזכרונו לברכה יצחק רבין, איך התרשמת מכל מה שקרה השנה? ראיתי איזשהו טקס בכיכר, אפילו דברים של אורנה בנאי שאמרה, הם רצחו וירשו וכו', וכל השיח מסביב. התקלתי אותך? לא, אני רק שואלת, השיח הוא אותו שיח כל הזמן. כן. יש מי שהובילו, ואני לא מדברת בהכללות, אני לא מאשימה מחנה, אני לא מאשימה מגזר בשום פנים ואופן. אבל יש אנשים, ובכללם ראש הממשלה, שיש לו אחריות להסתה שהובילה לרצח. עד ומעולם, היום את אומרת את זה. זה לא השתנה, ההיסטוריה לא השתנתה. גם כשהוא אמר שרבין אינו בוגד ואסור לומר את הדברים. אבל הוא לא, אבל הוא לא לקח אחריות על מה שהיה בזמן אמת. הוא מעולם לא לקח אחריות, והוא לא הפסיק לעשות דה-לגיטימציה לשמאל, לאזרחיות ואזרחים הערבים. גם אני מביאה ביקורת, ביקורת על הסכמי אוסלו. אני מביאה כל היום, גם בנוכחותך ואצלך אני מביאה ביקורת, וזה בעיניי לא רק לגיטימי, זה חשוב להביא ביקורת. אבל אם אנחנו שומעים קריאות... ההבדל בין ביקורת לדה-לגיטימציה הוא כל ההבדל בעולם. אבל אם אנחנו בעולם. שומעים קריאות נגד ראש הממשלה שהוא בוגד, אנחנו שומעים את זה מנבחרי ציבור, אני רוצה להגיד לך משהו עם הדבר הזה. א', אני לא מכירה קריאות של ראש הממשלה שהוא בוגד, אבל אני אגיד לך יותר מזה. חבר הכנסת יעלון אמר את זה בראיונות, רומזים על פרשת הצוללות שבבחינת בגידה בביטחון המדינה. פגיעה בביטחון המדינה, לא בגידה. אני לא שמעתי את המילה בגידה. בגידה נאמרה. בהצהרות של תנועה לאיכות השלטון נקראו בקהל הקריאות בוגד, גם בהצהרות של השמאל עכשיו, האחרונות, של מפגיני בלפור. שוב, אני מודה שאני לא שמעתי אותם, אבל אני אגיד יותר מזה, איומים באלימות לא הגיעו מהשמאל, נקודה. כל הרציחות הפוליטיות שהיו בישראל, החל מארלוזורוב, שאנחנו לא יודעות מה היה שם. אפשר לעבור על טלנה גם? אבל אפשר לעבור דרך סבא שלי, דוקטור ישראל קסטנר, שנרצח כתוצאה מהסתה מאוד מאוד קשה מימין. ואמיל גרינצברג בהפגנה. אפשר לעבור על הטלנה גם, שירו על הספינה, שבגין לא... עליה וניצולי שואה בזמן מלחמת השחרור? פרשה כאובה ביותר בתולדות מדינת ישראל, אבל היא לא, היא לא חלק מהדפוס של רצח פוליטי. למה לא? כי זה סיפור אחר, זה כאמור, זה פרשה מאוד כאובה, שאפשר וצריך לדבר עליה. אבל היא לא קשורה לדבר הזה, לא הייתה פה הסתה ולא הייתה פה דלגיטימציה. היה פה מאבק על כינון המדינה הזאת והמוסדות השלטוניים שלה. ירו פה ניצולי שואה שבאו עם נשק במלחמת השחרור. לא יעזור שום דבר, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. לא תצליחי להפוך את זה לאותו דבר ולחזור להגיד את זה. אני חושבת שבסוף זה לא אותו דבר, זה הכותרת. צר לי שמה שקורה היום זה שנמשך את ההסתה, באמת, אותו דבר, אותו נרטיב מאז נתניהו, להגיד, נתניהו ממשיך להגיד במילים כאלה או אחרות, הימין טוב ליהודים, השמאל טוב לערבים, ותיזהרו, כי הם באים כאילו להעיף אתכם מפה. אבל רגע, כשאני אומרת לך, שלנתניהו קוראים בוגדת, אומרת לי, לא שמענו. אני אומרת לך, רגע, אני התחלתי להגיד, את צודקת, כי תפסקת אותי עם דברים אחרים. אני מסכימה, אני חושבת שזה שנתניהו עומד על בימת הכנסת ואומר מהימים על חיי, זאת פגיעה בביטחון ישראל. נתניהו הוא האדם השמור ביותר, אבל מאיימים עליו. אבל יש קריאות מזרוק לימון על הבית שלך, מוקלטות. בכל זאת, אז או שמטפלים בזה, לא מטפלים מספיק, אני רואה. מה זה לא מטפלים? המשטרה לא מטפלת, השב"כ לא שומר על ראש הממשלה, זה מה שאת אומרת לי? שומר על ראש הממשלה, ועדיין יש איומים על חייו. את אומרת לי שהשב"כ לא מספיק שומר על ראש הממשלה, זאת הטענה שלך? שומר, ועדיין יש הסתה ואיומים על חייו. גם על רבין, זיכרונו לברכה, שמרו. לא טוב, אבל שמרו. אני חוזרת ואומרת, לא הייתה אלימות משמאל במדינת ישראל. עובדה, מה לעשות? אבל זה קיים, אתם רואים במחאות. אנחנו רואים, ממש. קולגות של עיתונאים חטפו מכות.
יש תמונות, יש תיעודים. איך אפשר לומר שאין... יש לי הצעת חוק שהיא מגינה על עיתונאיות ועיתונאים מכל... זה בכלל לא משנה מאיפה הם באים. אבל הם חטפו מכות במחאות של השמאל, של בלפור. אני לא בטוחה שהם חטפו מכות מפעילות ופעילי שמאל, ואני גם לא יודעת... אבל זה דובר, כבר יודעים מי האנשים. באמת, הדבר הזה עובדה, אני שוב אגיד, עובדה שאין כמעט אלימות משמאל. אין. אבל אנחנו רואים את זה במחאות. אני מגנה כל אלימות שיש אותה. אנחנו לא רואות אלימות במחאות, בגדול אנחנו לא רואות אלימות. בגדול מה שאנחנו רואות במחאות זה אלימות מצד המשטרה. היה אלימות נגד מפגינים. בגדול מה שאנחנו רואות בהפגנות זה אלימות מצד המשטרה כלפי מפגינות ומפגינים לצערי, זה אלימות מצד תומכות ותומכי נתניהו לצערי שוב. אין אלימות במפגיני בלפור. כלומר, התיעודים שאני ראיתי בעיניים שלי, שיש אלימות באותה מחאות, שמקים עיתונאים, שעיתונאים חולצו ממקומות מסוימים, שיקו בלש משטרה והוא נזקק לניתוח, כל זה לא ראית, לא קיים. אני אומרת לך שוב, יש דברים שצריך לטפל בהם, צריך לטפל בהם. אני לא מכירה את האלימות הזאת שאת מדברת עליה, אבל אני לא לוקחת ברשבון שאני לא יודעת הכל כל הזמן. אוקיי. אני כן אגיד לך לגבי ראש הממשלה. ראש הממשלה הוא האדם לא רק המוגן ביותר במדינת ישראל, אלא באמת אחד המוגנים ביותר בעולם. כשהוא עומד על בימת הכנסת ומדבר כמי שחייו מאוימים ובסכנה, הוא פוגע בדימוי הביטחוני של מדינת ישראל. חד משמעית. או שיש האנשים שבאמת המוסדות שאמונים על ביטחונו, ואני רוצה שישמרו על ראש הממשלה. אני ממש, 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 ממש לא מעלה על דעתי שיש עוד רצח של ראש ממשלה במדינת ישראל, חלילה. לא יכול ביום רצח רבין, שנועד להעלות את זכרו של יצחק רבין, לעמוד ולהתלונן שהוא הקורבן של האירוע. יש הסתה נגדו, אז הוא אמר אותה. אבל לא חייבים לסיים, הדברים ברורים, נראה לי שכבר חזרנו לעצמנו. חבר הכנסת מרב מיכאלי, עבודה, תודה שענית על כל השאלות. את יודעת, אני בשביל זה אני פה, מה השאלה? תודה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו מאולפן ערוץ 20, תדהר בביאן, שלום. שלום, נעים מאוד. בביאן, אמרתי נכון? בביאן, אבל בסדר. בביאן, לא, זה חשוב. נציג הפורום לאקטיביזם יהודי, מתנדב בקו הסיוע של חוסן. אני התחלתי ככה, התחלנו קודם את הדיון על כל מה שקרה היום בוועדה של חיים כץ, לגבי החוק לטיפולי המרה. שמענו פה את עמדה של יושב ראש איגוד הפסיכיאטרים, ושמענו פה את עמדתה של חברת כנסת מרב מיכאלי. בוא תיתן לי את העמדה שלך בנושא. העמדה שלנו היא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו במדינה דמוקרטית, מדינה שבה כל אחד יכול לחיות את אורח חייו על פי אמונתו. הארגונים הלהט"בים וארגוני השמאל כל היום עסוקים בלחנך אותנו כמה כל אחד יכול לחיות על פי האמונה שלו, בלי כפייה, ושלא נחליט עליהם וניתן להם זכויות. ועכשיו הם באים לא רק שנאפשר ללהט"בים לחיות את חייהם, אלא שלא נאפשר למי שאיננו להט"ב לחיות על פי האמונה שלו. בעצם החוק הזה צריך לשנות לו את השם מהחוק שאוסר טיפולי המרה או חוק הפסיכולוגים, לשנות לו את השם לחוק שמחייב להיות להט"ב. כי אם אתה יש לך נטייה שאתה לא מעוניין בה, יש לך או לך נטייה שאתה בעצם מרגיש לא טוב איתה, אתה סובל ממנה ובוחר ורוצה לחיות חיים אחרים, החוק הזה אמור לאסור את זה עליך ובעצם לחייב אותך לחיות כמו שגל אוחובסקי, מרב מיכאלי וחבריהם החליטו לי שנכון. אני מרגישה שיש פה בתוך כל הסיפור הזה המון דיסאינפורמציה וכל אחד מושך לכיוון שלו. עכשיו אומרת לי חברת הכנסת מרב מיכאלי, אין לי בעיה עם טיפולים כלשהם. זאת אומרת, אם אדם הולך לטיפול והוא רוצה לעשות מה שהוא רוצה לעשות, זה זכותו. יש לי בעיה, כך אומרת חברת הכנסת מרב מיכאלי, עם ערבה, עם כפייה, שיכפו לאנשים לעשות איזשהו טיפול שהוא בסכנת בריאותה ממש. ועל זה, ככה לפי מה שהם מתארים, מדובר. אני מסכים עם הגברת מיכאלי על כל מילה שלה אני חותם. הבעיה היא שהיא קצת מסמה את עיני הציבור, כי החוק לא מדבר על מה שהיא מדברת. זאת אומרת, היא הגישה הצעת חוק, היא מציגה לכולנו משהו שנוח לנו לשמוע, ומשהו שאנחנו כולנו מסכימים איתו. בפועל, הצעת חוק לא אומרת את זה. גם אנחנו, בוא נגיד את זה ברור, אנחנו נגד כפייה, וגם אנחנו נגד טיפולי המרה. אנחנו חושבים שטיפולי המרה זה דבר מסוכן, זה דבר, נסביר רק, המרה זה לא טיפול. המרה זה שימוש באמצעים חיצוניים, שממש לא נורמליים, שמכאיבים לבן אדם, שפוגעים באמון שלו בעצמו, וזה כולנו נגד.
החוק אבל לא מדבר על זה. החוק מדבר על כל טיפול שהוא, לשינוי האוריינטציה המינית, שהוא יהיה אסור. אנחנו חושבים שכפייה היא לא רלוונטית, כי אדם שהולך לטיפול בכפייה, הטיפול לא יעבוד. אנחנו נגד כפייה כי זה לא מוסרי, ואנחנו נגד כפייה כי זה באמת לא יעבוד ככה. ולכן אנחנו אומרים, אוקיי, בוא ניקח את הצעת החוק הזאת, אבל בוא נפריד. טיפולי המרה, אנחנו בעד שיהיה נגד. אפשר להוציא כותרת, כולם נגד טיפולי המרה. גם גל אוחובסקי בוועדה אמר הבוקר, שאפילו הרב יגאל לוינשטיין, הקיצוני והמשיחי, גם הוא אמר שהוא נגד טיפולי המרה. אנחנו חותמים על זה. כולנו, מגל אוחובסקי עד הימין הכי, לא יודע איך לקרוא לנו, כולנו נגד טיפולי המרה. אבל צריך להבדיל בין טיפולי המרה לבין טיפול פסיכולוגי. טיפולים פסיכולוגיים עובדים. היום היו בכנסת כמה וכמה אנשים שעברו טיפולים כאלה, שהעידו שהטיפולים האלה עזרו להם. אז מעולה, בואו נפריד, כולנו מסכימים. טיפולים כן, המרה לא. אוקיי. אז תדע לך שלפחות בריאיון, זה גם מה שמרב מיכאלי אומרת, אבל אתה יודע, הדברים האלה עוד יעבדו ונראה אותם. גם אמרו לה את זה היום בבוקר, אבל הם נוח להם. נוח להם מאוד לדבר ככה. בפועל מוזמנים, כל הציבור מוזמן לקרוא את החוק. החוק לא מחלק בין טיפולים פסיכולוגיים לבין כל מיני שיטות המרה בזויות ונוראיות. תגיד, לאן יושב ראש הוועדה לוקח את זה? כלומר, אני מניחה שהוא מבין את הפער הזה. חיים כץ. אני לא יודע. אני חייב להגיד שבסך הכל הרגשנו שהוא היה מאוד הוגן היום לכל הצדדים. כן הרגשנו שהיינו שמחים שהצד שלנו יבוא יותר לידי ביטוי, אבל אני מניח שגם הצד השני יגיד ככה. תדעי ארבע ביאן, נציג הפורום לאקטיביזם יהודי מתנדב בקו הסיוע של חוסן. רק רוצה להגיד עוד משפט אחרון. אני רוצה לבקש ולקרוא לכל הנערים ולכל הבחורים שמרגישים שאלות בזהות המינית שלהם. כל מי שלא ברור לו לאן הנטיות שלו הולכות, זה בסדר, זה נורמלי. מוזמנים לפנות אלינו לקו הסיוע של חוסן, יש אתר אינטרנט, יש דף פייסבוק, תפנו אלינו, אנחנו פה כדי לעזור לכם, ולעולם, לעולם, אל תרגישו לבד. תודה רבה, תודה. תודה לכם. שלום לחבר הכנסת אריאל קלנר, ליכוד. שלום יערה. מה נשמע? אתה רוצה להתייחס לסוגיה הזו? כל מה שהדיונה? אני לא יודע בדיוק על... איכשהו זה הגיע כאילו ל... חיים כץ, זה הגיע לוועדה שלו, זה עבר במליאה לוועדה שלו, אבל הייתה מחשבה שהוא לא ידון בזה בזמן הקרוב, והופ, הוא החליט לדון בזה. אני מתערב לחיים כץ בענייניו, חיים כץ הוא יושב ראש. מעניין מי מקבל את התשובה. טוב. תשאלו את חיים כץ, תזמינו אותו, אני בטוח שהוא יודע להתבטא, פוליטיקאי מנוסה, יסביר את עצמו. תגיד, יש, אני רואה ככה סקרים, הליכוד טיפה, בוא נגיד שנבלמה הירידה של הליכוד בסקרים. קודם כל ראינו באמת את הסקרים האחרונים, נבלמה הירידה, אני חושב שגם הסקרים כרגע הם עדיין לא משקפים את הכוח האמיתי של הליכוד, ואנחנו יודעים שתמיד הליכוד מקבל בסקרים, במציאות הרבה יותר מה שהוא מקבל בסקרים, אז ככה שאני מניח ש... כל הסיפור הזה של ביטול ממשלת החילופים, זה מאותת לנו שהנה אנחנו עוד רגע בבחירות, הצעת החוק של שלמה קרעי? זה מאותת דבר אחד, שכחול לבן צריכים להחליט את אותה החלטה שהם צריכו, הם היו לקבל ועדיין צריכים לקבל. האם הם רוצים להיות חלק מקואליציה, או שהם רוצים כל יומיים לאיים בבחירות, כי גם... הם מאיימים כל יומיים בבחירות למען האמת, זה מה שהם עושים. אז אם הם מאיימים כל יומיים בבחירות, אז הם יביאו לזה בסוף, ואם הם יביאו לזה בסוף, אז נלך ונראה ונקיע אותם בבחירות האלה, וזה יהיה הסוף הטרגי של אותה מפלגה. אבל תשמע, אנחנו רואים עכשיו גם לגבי קבינט הקורונה, יש רצון להעלות את הכנסות, השר דרעי מתנגד, יושב ראש ועדת חוקה אומר שהוא לא ידון בזה, וכולי וכולי. כלומר, מעבר לליכוד, ובכלל לא נדבר על ימינה שנמצאים במקום אחר כרגע, מעבר לזה, יכול להיות שאם הליכוד היום יצא לבחירות, הוא לא מצליח להרכיב ממשלה. קודם כל, חילוקי דעות תמיד היו, תמיד יהיו, זה בסדר. וזה חלק מהחיים. השאלה היא בסופו של דבר, מה המשותף, מה המפריד. המשותף שלנו עם השותפים שלנו הטבעיים הוא הרבה יותר מהמפריד. ואני בטוח שאנחנו נראה את השותפות הזאת ממשיכה גם בעתיד, וככה שלא הייתי מתרגש מוויכוח שקורה פעם. אפרופו שותפים טבעיים, תגיד לי אתה כן או לא, קראתי דברים של איילת שקד בסוף השבוע בעיתון הארץ, וככה שאלו אותה האם ימינה תצביע שוב על אי אמון ברשותו של לפיד, והיא אמרה ככה, לא יודעים, אם יכול להיות שנצביע, כלומר זה היה כזה, אולי כן, אולי לא. ימינה, גם הם, אני חושב, עושים הרבה מאוד טעויות לדעתי. יכול להיות שהסקרים קצת סחררו אותם, אז הם מרגישים שהם יכולים לבוא ולדבר גבוהה גבוהה. אני חושב שהציבור שכרגע
גם זה ציבור שכרגע הולך ותומך בימינה, זה ציבור שרוצה את בנימין נתניהו כראש הממשלה. הוא לא חולם חלומות אחרים, הוא לא רוצה את מה שבימינה בטעות מפרשים, ולכן מוטב לימינה, מוטב לימינה לחזור ולהיות חלק מגוש הימין, להיות נאמנים למנהיג גוש הימין, לראש הממשלה בנימין נתניהו, ואם לא, אז הנפילה שלהם תהיה עוד יותר כואבת מה שהיא תהיה, כי גם כך היא תהיה. או שהם יכריזו על בנט לראשות ממשלה. אני עוד פעם אומר, אם הכריזו על כל אחד אחר חוץ מבנימין נתניהו, הנפילה שלהם תהיה הרבה יותר כואבת מאשר, גם ככה תהיה להם ירידה ממה שיש להם בסקרים, אבל ככה זאת תהיה התרסקות מוחלטת, כי הציבור שלהם רוצה את בנימין נתניהו כראש תגיד, ממשלה. תגיד, ראית את הדיווח אתמול שחקירת הממד החמישי עברה לפרקליטות ירושלים? שמעתי את הדברים. נו מה, נו מה. תראה, המשרד לבט"פ, את זה אפשר להגיד בידיים שלכם, של הליכוד. את זה כבר אפשר להגיד. והסיפור הזה של הממד החמישי שקרה במשטרה, זז מפה לפה, היה בפרקליטות, עבר למשטרה, ללאב, עבר לרשות להגבלים עסקיים, עבר לפרקליטות מחוז ירושלים. קודם כל, אני חושב ששאר לי, אני לגלל את פרטי הפרטים, מי אחראי, איפה, במשרד הביטחון פנים על החקירות, אני לא יודע. שווה לבחון את הדברים ולבדוק את הדברים. ויש את השר לביטחון פנים, אני חושב שהוא בטח לא צריך שאני אדברר אותו, יודע, טוב, אני שמעתי הביטוי הזה, שלו מעל אני ומעבר. שמעתי איזה עניין שאפשר להקים ועדת חקירה בעניין המימד החמישי, אבל זה כנראה, אולי זה רק אני לא, אתה יודע, יש ציפייה משרי הליכוד בדברים האלה, אבל זה, אתה, כן. לא, אני רוצה לומר לך דבר אחד, כל הנושאים האלה וכל הנושאים האלה של חקירות על גבי חקירות, על גבי חקירות של פוליטיקאים, עם כל הכבוד למימד החמישי ועם כל הכבוד לזה שצריך לבחון את זה, בראש ובראשונה את מי שצריך לחקור ואת מי שאנחנו, את מי שאני חושש יותר מכל מהשחיתות במערכות שמה, זה מערכת המשפט. שמה החשש הגדול שלי. זה הכל קשור בהכל. זה הכל קשור בהכל, גם בעניין המימד החמישי. אבל יש פה מפכ"ל שמעורב בסיפור הזה, ואנחנו לא יודעים מה נעשה בפרקליטות, אבל בסדר. אז אם אתה אומר, אם אתה אומר את הדברים האלה, התאגידים אתמול ככה, לפי מה שפורסם בגלובס, לא יעמדו לדין בתיקי 2000-4000. זו הזיה מוחלטת. אני אומר, פשוט הזיה מוחלטת. זאת אומרת שהם לכאורה לא קיבלו תמורה. זאת אומרת, ראש הממשלה מואשם פה, הם לא מואשמים פה, זה רק מראה, התיקים האלה כל כך חסרי תקדים, ברמה בינלאומית, ופה יוצר היועץ המשפטי והמערכת התביעה, שכבר באמת יצא מכל פרופורציה, תקדימים על תקדימים על תקדימים, זה דבר שמראה עד כמה שיש פה מסע צייד מכוון כלפי ראש הממשלה, במטרה לעשות פה הפיכה שלטונית. זו המטרה של כל איזה. אבל תשמע, זה מרגיש שמנדלבליט, אתה יודע, הוא כבר לא, זה לא מעניין אותו. אתם יכולים לדבר, אתם יכולים להגיד. הוא מבחינתו, ככה, אתה יודע, הסמכתה עוד לא קיימת. זה ככה לפי דיונים פנימיים, זה מה שאני מבינה מגלובס. אבל הוא מבחינתו, להמשיך עם הסיפור הזה, כי זה יאריך את הזמן, זה בתגובה שלו משתמע. זה יאריך את הזמן אם כעת הוא יעמיד לדין את התאגידים. טוב. מנדלבליט מושקע כל כולו בהפלת ראש הממשלה. זה דבר שאנחנו רואים את זה, הוא מושקע כל כולו, זה או אני או הוא מבחינתו, זה הקו מחשבה שלו. אולי עוד כמה שנים יתפרסמו הקלטות של מה הוא אומר עכשיו בחדרי חדרים. לפני 4 שנים אנחנו יודעים שפתאום אנחנו מגלים היום שאז החזיקו אותו בגרון, היום פתאום הוא, עוד כמה שנים הוא נדע מה היה היום. אבל כל מי שרואה את זה, רואה שמנדלבליט כל כולו מושקע בהפלת ראש הממשלה, הדברים האלה חמורים, הציבור מוטב למערכת הזאת להתאפס, ואם לא, לא תהיה ברירה, אלא נאפס אותה. ועדיין התיק הזה נמצא בידי ניסנקורן, והוא חוסם כל עניין בעניין הזה. אגב, חבר הכנסת קלנר, אנחנו מדברים פה על מינוי פרקליט מדינה שיצא לדרך. אגב, לך תדעי מה האינטרסים שלו בכל הסיפור הזה, מה גורם לו להיות שם. אנחנו כבר יודעים לגבי סגירת אותו תיק, ברגע שהוא נכנס לתפקיד וכו'. מינוי פרקליט מדינה, אנחנו כבר יצאנו לדרך. מינוי יועץ משפטי לכנסת, זה הולך כבר בשבועות הקרובים. מינוי משנה ליועץ המשפטי לממשלה, שני תפקידים, ככל הנראה עם רז נזרי יעבור ליועץ המשפטי של הכנסת. הם תופרים לכם את כל השדרה הניהולית בפרקליטות ובייעוץ המשפטי. אז קודם כל, לא יהיה מינוי פרקליט מדינה אם הממשלה לא תאשר, והממשלה לא תאשר כי אנחנו מחליטים, אנחנו עדיין בממשלה הזאת, ואבי ניסנקורן לא מתנהל עם עצמו, למרות שזה מה שאולי הוא חושב.
בסדר, זאת אומרת, הם יכולים לעשות סיבובים מסביב עצמם באוויר, בסופו של דבר, חוץ מלעשות את הרושם הזה. טוב, עוד נראה, האמת שאני ממתינה לראות באמת מה יהיה בעניין הזה, כי לפחות ייעוץ משפטי לכנסת, אתה יודע, כבר הרכבת יצאה בעניין הזה. גם אז, יושב ראש הכנסת הוא זה שממנה בסוף. הבנתי. הוא זה שמקבל את ההחלטה בסוף. אריאל קלנר, ליכוד, תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים עכשיו למליאה. למה במקרה ש"ס הגישו הצעת חוק הזאת? אני לא מכיר, דרך אגב, אני לא מכיר את הצעת חוק. עכשיו הכנסת הזאת, אני דרך כלל לצטט את החוק. אז אמרתי לך מה אני חושב. אז אני אומר לך מה אני חושב, דרך אגב. אני שואל בחיטים תנו וסעורים, גם אם הם הגישו הצעת חוק הזו, מה זה קשור עכשיו? הצעת חוק עצמה, לדעתי, לפי תפיסתי, גם היום, היא לא נכונה. בגלל שאני חושב שאנחנו צריכים לעודד יהודים לעלות ארצה. אתה חושב שמוקיאלי מגיש את זה חשוב, האם כל הצעת חוק... אבל חבר הכנסת ליברמן, הרי כל הצעת חוק... אני חושב שהוא מגיש את זה לבד. אבל מה זה חשוב? מה זה חשוב? גם אצלך לא מגישים לבד. אז לכן אני אומר, לא כל הצעת חוק שאתם מגישים אני מסכים איתה, וזה בסדר. אבל מכאן ולקחת את זה, אני מציע, בוא נתמקד בחוק הזה. נשאיר אותו בגלל שאני חושב שהוא חשוב, אני חושב שזה הכבוד שמדינת ישראל כמדינה נותנת לעם היהודי, לכל יהודי, בגלל שהמדינה, כפי שאמרתי, שייכת גם לאותו יהודי שעוד לא פה. הוא לא צריך דרך אגב בקש אישור. עולה למטוס, נוחת בארץ, דופק בדלת, אומר הגעתי. וזה הגאווה שלנו כמדינה יהודית. דרך אגב, בגלל זה גם קיבלנו את חוק הלאום. אתם יודעים את האמת. בגלל שהמדינה הזאת היא מדינה ייחודית לעם היהודי בלבד. מי שיהודי, זה המקום שלו. זה לגבי הנושא הזה. אדוני היושב ראש, אני מתלבט האם לעשות את זה בסיום. אתה יודע מה, אני אעשה את זה בסיום. יהיה גם סיום. אתה יודע איך אמרת, יש סיכום. אז אני מודה לכם, רבותיי. תודה רבה לשר דוד אמסלם על חלק א'. אנחנו עוברים מכאן לדיון הסיעתי, וראשון יעלה ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יאיר לפיד, מטעם סיעת יש עתיד תלם. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, הסיבה שהסיעה הגישה הצעת אי-אמון זה שאי אפשר להאמין איך הממשלה הזאת מתנהלת. אני מסתכל על הנושא של חנויות הרחוב. יסביר לי מישהו למה אין בעיה שעשרה אנשים ייכנסו לבית כנסת, ואין לי שום בעיה עם זה שאנשים הולכים לבית כנסת, כמובן זכותם המלאה. אבל אי אפשר להכניס אדם אחד לחנות כשהוא עם מסכה, יש... פלסטיק שקוף בינו לבין המוכר, הוא עשה אלכוג'ל בכניסה, החלונות פתוחים, הדלת פתוחה, הכל לפי תקנות התו הסגול. מה ההיגיון, איך הוא נבנה, איך מתקבלות ההחלטות, למה מתקבלות ההחלטות, איך קורה שבסוף ישיבת הקבינט עומד בני גנץ, שר הביטחון, ואומר, אני מתוסכל, זה ציטוט, אני מתוסכל, אנחנו יושבים פה שעות ולא קורה שום דבר. זה לא נכון שלא קורה שום דבר. הכלכלה הישראלית מתרסקת, חנויות הרחוב מתפוררות, אנשים לא יודעים איך הם יצילו את העסק שלהם, 80 אלף עסקים נסגרים השנה, והם עומדים ויושבים ומדברים ומחליטים ולא מחליטים ומנסים ולא מנסים, רק מספרים לכולם סיפורים כמה המצב אצלנו מדהים. ועכשיו יש את האגדה החדשה שאומרת, שיש, הנה יש סגר גם במקומות אחרים. בתי הספר באנגליה פתוחים, בתי הספר בצרפת פתוחים, ואין שום היגיון בזה שסגרו את החנויות בכל הארץ וריסקו את הכלכלה הישראלית. תודה רבה. תודה לראש האופוזיציה. בשם הרשימה המשותפת, אני מזמין את חבר הכנסת ג'אבר עסאקלה, בבקשה. טוב, ראינו את יאיר לפיד עכשיו במליאה, מדבר על פתיחת העסקים. תשמע, היה פה דיון גם עם קלנר וכל הסיפור וכו', אבל יש פה משהו מעניין עם פתיחת העסקים, כי יש מתווה מאוד ברור. כל שבועיים עוד שלב, בהתחלה זה היה 9 שלבים, אולי זה יצומצם, אבל
ככל הנראה, אם תהיה עלייה, כפי שאנחנו רואים עלייה קטנה בהדבקה היום, לא יעברו לשלב של פתיחת חנויות הרחוב. ובקבינט עומדים על הדבר הזה, נכון? יש חילוקי דעות, שר הבריאות ושר האוצר, אבל בסופו של דבר, לא יעברו שלב אם תהיה עלייה בהדבקה. אוקיי, ולכן, אז מה זה, אנחנו מתייחסים כאילו בעצם, תראי, הרי בסוף הגדירו בעצם איזשהו מתווה, אבל השאלה היא, וזה כרגע הסוגיה, כרגע אנחנו נמצאים עם הסוגיה של העסקים הקטנים, האם בעצם אנחנו מתייחסים למספר של 10 איש, 20 איש, זאת אומרת שהגדירו כמשהו שבו, מסגרת שבה אפשר להתכנס או לא? עכשיו, אם הגדירו כבר יותר הגדירו 10, נדמה לי, לשטח פתוח או לשטח סגור או 9, אז כאילו, למה עסקים קטנים לא, ודברים אחרים כן? כי ברגע שאתה פותח עסקים קטנים, ואני הראשונה להיות באדם, אני חושב שהם צריכים לקבל יותר מענקים מהמדינה, ברגע שאתה פותח עסקים קטנים, אתה מאפשר פה פתיחה המונית. כלומר, זה לא ברמה של בתי כנסת, זה... כן, אבל אנחנו עדיין, זאת אומרת, עדיין נשארו פחות יהיו 10 בתוך חלל אחד. זאת אומרת, זה לא משהו שאנחנו יודעים להגיד שממנו לכאורה, יהיה, תבוא ההתפשטות. אתה בעצם יוצא כמעט לגמרי מהסגר. למה? אנחנו לא, זה לא, את לא מדברת על קניונים, את לא מדברת על אולמות קולנוע, את לא מדברת על מקומות גדולים, את מדברת על מקומות שבהם לא יעלה המספר 10 אנשים, ועל המקומות האלה עדיין שווה לפתוח בנתונים האלה. ולכן השאלה היא למה זה, זאת אומרת, בסוף שואלים העסקים הקטנים, למה זה לא מספרים, ולמה זה לצורך העניין, בית כנסת לא וזה כן. עכשיו, גם למה בית כנסת כן? שמה, כי אם בבית מותר 10 אנשים, אז גם בבית כנסת אפשר 10 אנשים. אוקיי, יש לי שאלה עכשיו לסיום. ופה אני חושב שכאילו יש איזושהי, את יודעת, שמענו, את יודעת, יש את דדי ריזל, ושהוא אחד הקולות הבולטים בתוך הדבר הזה, וכשאתה שומע אותם, אתה... אפס לא מצליח להבין את ההיגיון של משרד הבריאות. יש לי עכשיו שאלה ככה לסיום, כי אנחנו מיד עוברים למבזק. אתה כל הזמן שומע את השר קץ נגד שר הבריאות וחילוקי דעות וכו'. אתה לא שומע את העמדות של גנץ ואשכנזי וניסנקורן בנושאים האלה. לפעמים ככה חצי הדלפה, אתה יודע, שרואים איזה כותרת, אבל אתה לא שומע את הם נאבקים, אתה יודע, ממש בתוך העניין הזה של הקורונה. אני לא חושב שהם, אני חושב שמתחילת מתחילת הכניסה שלהם לממשלה, שזה כבר היה באמצע המשבר, הם לא לקחו שום דבר שקשור למשבר, זאת אומרת, נורא ברור, לא? זאת אומרת, כאילו, משרד בריאות שהם אמרו, הם לא לקחו. עוד משרדים שיכולים, משרד הבריאות זה הדבר הכי רלוונטי, אבל אני לא ראיתי שום דבר שהם לקחו, אז אני לא מופתע. תשמע, זה... שוב, הסוגיה הזאת, אני כל הזמן רואה ואומרים למה איך הליכוד מתנהל ושברים בקואליציה וכל האמירות האלה. אבל בסופו של דבר זה השרים שהם נלחמים על הציבור הישראלי. חד משמעית. במפלגה הדמוקרטית חד ליכוד. משמעית, ואני חושב שהדבר הכי בריא הוא ששר האוצר מתקוטט עם שר הבריאות, ובעצם כל אחד דוחף את, את הנושאים ואת האתגרים שהוא רואה דרך העיניים של המשרד שלו לתוך, ומנסה להביא אותם אל קדמת קבלת ההחלטות. אני חושב שישראל קץ בהקשר הזה, בכלל צריך להגיד, יש איזשהו משהו שקצת מזכיר את אריק שרון עם, עם הבולדוזריות, כאילו, תקשיב, אנחנו יוצאים, אנחנו יוצאים הפסקת פרסומות קצרה, מבזק, כן. וחוזרים מיד אחרי המבזק. פרסומות מיד. טוב, חזרנו חברים, אנחנו רוצים לעבור לעורך דין רועי כהן, נשיא לאו, לשכת ארגוני העצמאים והעסקים בישראל, שלום. שלום יערה. עורך דין כהן, תסביר לנו ככה את הסוגיה, עכשיו ממה שיוצא מהדלפות הקבינט הקורונה, מתברר שלא בטוח שיפתחו החנויות בקרוב חנויות הרחוב. זה נכון, אמורים להיפתח ביום ראשון הקרוב. אני שומע את הצלילים שעולים מהקבינט ואני מריח שבסופו של דבר ינסו להדביק אותם שוב לאותם קניונים ובעצם לדחות את זה בשבוע נוסף, ל-15 לנובמבר. ולכן הקריאה שלנו לראש הממשלה, באמצעות גם שר האוצר ולשר הבריאות, לא לאפשר לדבר הזה. כרגע 54,000 חנויות רחוב מוצאים את עצמם בני ערובה במלחמה פוליטית בין שר האוצר לבין שר הבריאות, בלי נימוקים, בלי שום הסבר מדוע הם... למה פוליטית ולא בריאותית?
עורכים כהן, למה פוליטית ולא בריאותית? יערה, את רואה את הסטוקים, את רואה את המקסטורים, את רואה את הסופרים, את רואה שפתחו שם מחלקות שלמות של ביגון, צעצועים, נעליים, לכתיבה, ואת מבינה שבסוף בסוף מי שמשלם את המחיר לאותם בעלי עסקים, הם יכולים לעבוד אחד על אחד עם תו סגול, ובעצם מאחר ואין להם את הכוח, בצורה כזו או אחרת, שוב פעם הם משלמים את המחיר, לא נותנים להם מענה, לא למלאים שלהם, לא לסחירויות שלהם, ואין שום סיבה, הם לא באים אליהם נתונים, האם הם אלה שאחראים לתחלואה, בעצם לוקחים אותם בני ערובה, כרגע למציאות שבה, בערים... אבל אם... אבל עושים כהן, אם היום אתה פותח את, אם היום אתה פותח את העסקים, וחלילה מקדם ההדבקה עולה, אתה תוך שבוע סוגר הכל, אז... תסביר לי, כי אני באמת, אתה יודע, כולנו לטובת העסקים הקטנים והבינוניים באמת, אבל מה הרציונל? יערה, בשביל זה מינו פרויקטור בריאותי, קוראים לו פרופסור רוני גמזו. הוא הביא תוכנית לממשלה שנקראת תוכנית הרמזור, שבאה ואומרת איפה שירוק, לאפשר את המעסקים, לאפשר את היכולות לקיים חיים נורמליים ככל הניתן. איפה שאדום, נסגור מה שקורה כרגע, ש-90% ממדינת ישראל ירוקה, עם אחוזי תחלואה של פחות מחצי אחוז, בערים של למעלה מ-100,000 תושבים, ויש שם 3,000 עסקים סגורים. כן, אבל... עורך דין כהן, אני מקשה לך טיפה, תקשיב, אני מקשה לך טיפה. הרי הכל מקשה אחת, פתחת את הגנים, פתחת את בתי הספר, כל צעד שאתה עובר, כל שלב שאתה עובר, גורם עוד יותר, אתה יודע, אנחנו יכולים תוך שבועיים להיות כל המדינה האדומה, הרי כבר היינו בסרט הזה. אז עכשיו אתם נלחמים על פתיחת העסקים, אני לא יודעת, אולי המלחמה הנכונה היא להעלות את המענקים, שגם אפשר לדון בנושא הזה. אבל לפתוח את העסקים עכשיו יכול להיות גזר דין מוות לעוד אלפי עסקים קדימה, כי אנחנו נצטרך לסגור במהרה, ומזה סגר שלישי לא עלינו, העסקים הללו לא יתאוששו. אבל יערה, אנחנו עובדים עם נתונים ועובדות. אנחנו עובדים איפה שבאמת יש תחלואה גבוהה, אנחנו בעד שיש שם... סגר, ויש שם באמת אזור אדום, שבו באמת לא יוכלו לעבוד עד שהם יעברו להיות ירוק. אבל במקומות שיש שם תחלואה מאוד מאוד נמוכה, כרגע להרוג את כל העסקים במקום, להרוג את הכלכלה, יש לזה מחיר כבד. כרגע אנחנו מדברים על 100,000 עסקים שהולכים להסגר עד סוף השנה. אנחנו מדברים על עלייה של 75% בפשיטות רגל. אנחנו מדברים על אנשים שאין להם את היכולות לקיים את היום-יום שלהם. אנחנו לא יכולים להמשיך במדיניות הזאת של ניסוי ותהייה. אם אתם יודעים שיש אזורים שהם ירוקים לגמרי, ושאין שם תחלואה, ושיש אפשרות לשמור על הוראות התו הסגול, אז לא יכול להיות שיהיו מקסטוקים מלאים באלפי אנשים, והחנות הערים המסכנה, או החנות אופנה, הם ישלמו את המחיר של כל הסגר במדינת ישראל. זה לא יכול לבוא. טוב, עורך דין רועי כהן, אנחנו נראה עוד מחאות ברחובות, כמו שראינו בשבוע שעבר? קודם כל, אנחנו, שימו לב, זה הופך להיות ספונטני, עשינו בשבוע שעבר בדרום תל אביב, אתמול היה מחאה מאוד מאוד קשה בראשון לציון, שאנשים שרפו את הסחורה שלהם, תביני הערה, כשאדם מגיע לסרוף את הסחורה שלו, זה כנראה זעקה הכי קשה שיש, זה זעקה שאומרת, תצילו את האנשים. אני מסכימה איתך. תצילו את העסקים, ולכן הקריאה שלי מכאן, לאותם מקבלי החלטות, איפה שירוק, תאפשרו לחזור למסחר עם תו סגול, עם החמרה, עם אכיפה, עם כל מה שצריך, אבל לא לעשות עונש קולקטיבי לכל בעלי העסקים במדינת ישראל. טוב. ליבי, באמת ליבי עם בעלי העסקים הקטנים והבינוניים, וכולם מתמודדים עם המשבר, ורק שיהיה טוב, שיגמר בטוב הסיפור הזה. עורך דין רועי כהן, נשיא להב, לשכת ארגוני העצמאים והעסקים בישראל, תודה. תודה רבה. ארי. אכן. רצית להגיד לי משהו על השר כץ. לא, תראי, אני חושב שכרגע בעצם... שאגב, זה נראה שהוא מייצג את העצמאים, כרגע. כן, תראי, אז תראי ככה. בעצם, קודם כל, אני חושב שמשבר הוא זמן שבו השחקנים, שחקני הנבחרת שלנו, נבחנים. הם נבחנים בקושי הזה. נכון. ואני חושב שישראל כץ הוא אולי לא גדול הרעותים פה במשכן, אבל מצד שני, אני חושב שדווקא העוצמות האחרות שלו, היכולת שלו לבוא לדפוק על השולחן, היכולת שלו לבוא להגיד אמירה ולעמוד מאחורה ולהילחם עליה, היכולת שלו, ראינו
עשינו את מה שהוא עשה מול שאול מרידור, משהו שאף אחד מהליכוד לא הצליח לעשות. והעברנו על הביקורת על העניין הזה. לחלוטין, והעובדה, והיכולת לנתק, לסגור את המחאות באופן, זאת אומרת, באופן אמיתי, לתת להם פתרון, המחאות הרציניות שהיו אז לא הפוליטיות. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הקורונה, הוא בהחלט לקח את העמדת זינוק הזאת ומתייצב בה יפה מאוד. יש עוד, זאת אומרת, זה דוגמה למישהו בולטת שלקח את הקורונה, ואני חושב שכן דווקא מצליח לעלות משם, כמובן זה אירוע מורכב וכדומה, אבל אנחנו רואים ששחקן לדוגמה שלקח את הדבר הזה. ושוב אני אגיד, יש שרים שנכנסים בכל הכוח בדבר הזה ונמצאים בחזית ומקבלים את ההחלטות, ויש כאלה שלוקחים צעד אחורה, ואנחנו לא מתערבים, אנחנו לא נוגעים, כדי שבקמפיין הבחירות אף אחד לא יבוא אליהם ויגיד להם, עשיתם או לא עשיתם? הם על הגדר, בסבבה. נכון, אני חושב שכאילו, יולי אדלשטיין הוא קצת דוגמה לזה, זאת אומרת, אנחנו, לפחות את יודעת, בהתרשמות מבחוץ. דווקא יולי גם נכנס בעניינים, כלומר. נכון, אבל אנחנו רואים איזושהי כניסה מאוד רשמית, מאוד כזאת שהולכת אחרי מה מותר, מה אסור, אחרי ה... זה קצת כמו... תשמע, אני מאוד מעריכה את רוי כהן, עורך דין רוי כהן, אבל... אתה יודע, אתה מאוד חושש מכל האפקט הזה של להקת הכל סבבה, כי הנה עוד פעם, איך שירדה התחלואה, שאשה ביטון חזרה למהדורות, ואפילו פרופסור לס, הבנתי שהוא הפציע, לא ראיתי בעצמי. אתה יודע, להקת הכל סבבה רק מחכה לכפתור, שנחץ על הכפתור, והם יקפצו מאחורים שלהם. בוא, זה מסוכן. ויולי אדלשטיין, מגן על האינטרסים של משרד הבריאות? אז קודם כל נכון, אני חושב אבל שהרי גם להגן על האינטרסים שאנחנו יודעים שמשרד הבריאות הוא משרד שאתה יודע, את לא יודע עכשיו לתת לו את הציון, את רמת הציון, אבל אנחנו יודעים שבסוף כמה שהם יערכו וכמה שהם, אתה יודעת, ינסו לחשוב ולפשפש בהחלוטותיהם, עדיין יש המון וקומים שנשארים, אתה יודעת, ככאלה שלא קיבלו מענה. אתה יודעת, בסוף צריך לתת פה מענה מחדש לאין ספור קטגוריות של עסקים ותחומי עניין, ולכן זה משהו שהוא מאוד מאוד מסובך. הדרך היא בין היתר, פשוט גם להקשיב תוך כדי תנועה. עושה הרושם, לפחות נגיד במקרה הזה, אפרופו עסקים קטנים, שיולי אדלשטיין קצת נצמד, נדמה לי ראיתי גם איזה רעיון שלו, שהוא קצת נצמד למה שקבעו ולא להיגיון. כי אם ההיגיון אומר שעשרה אנשים מותר להם להתכנס, וזה לא משנה אם זה בבית, ואחרי זה בית כנסת, כי בית כנסת שמעתי, הוא אמר שפתחו בגלל הבתים, הרי אם אתה תגיד לאנשים שאם בבית מותר להיות עשרה אנשים, אז בבית כנסת לא. אז אם בבית כנסת גם כן, אז גם עסק קטן, כי אם אנחנו לא שוברים את הסיסטם של מספר האנשים שהוא הרעיון המרכזי, נכון? כן, שלא יהיו יותר מדי עסקים, אנשים. אמרתי לך, זה יותר המוני. אז מה, אנשים מסתובבים, יערה, אפשר להסתובב ברחוב. ברחוב זה לא כמו במקום סגור, אבל בכנסת, ולכן עשרה אנשים. בכנסת יש לך סוג של קפסולה מסוימת, כן. כי אפשר להחליט על זה, ועסק זה כל היום מסתובבים. נכון, אבל זה לא אותם עשרה אנשים. אנחנו ראינו, אנחנו עומדים, נמצאים בהמון מקומות שבהם גם בחנויות של מזון. נכון, הן מגבילות את הזה עד לעשרה אנשים, כדי שלא יהיו יותר מעשרה אנשים. זאת אומרת, זה משהו שאנחנו רואים שמתמודדים איתו. אני חושב שמה שחסר פה זה בסוף קצת השכל הישר, הגמישות וההבנה שאם התקפלנו על משהו אחד שהוא כאילו התקפלנו, זה לא בהכרח התקפלות, כי אם ההיגיון הוא כזה, אז אפשר להסביר למה זה כן וזה לא. לא תמיד צריך להאחז במתווה. בוא נדבר על המפלגות החרדיות. תשמע, חבר הכנסת גפני היום בוועדת כספים אומר, אנחנו מרגישים התרופפות גדולה גם בהתנהגות של ראש הממשלה. כל הזמן אנחנו מוקים, פעם אחת אנחנו מפיצים את המחלה, ופעם אחת אנחנו ירוקים, אז בראש החדשות מדגישים שאנחנו לא נבדקים. גפני. כן. אני... וצריך להגיד, גם דרי נגד העלאת הכנסות, ועכשיו הבנתי שהקבינט החליט לא להעלות בינתיים את הכנסות, כי לא הגיעו להבנות עם כל חברי הקואליציה. השרים. אז בסדר, טוב, דרי נלחם על משהו, על משהו טכני, כמו עוד הרבה מאבקים שאנחנו, אתה יודעת, מאבקים, או יותר נכון... אבל זה לא פעם ראשונה שגפני וחברי יהדות התורה... גפני, כן. מה, נופלים על ביבי. תשמע, אתה רואה גם את העיתונות החרדית. נכון, אז אני חושב, תראי, אני חושב שהחרדים הם נורא פרקטיים, ומה הם הבינו? הם הבינו דבר אחד, שביבי, הוא יש שתי אפשרויות, הוא הממלכתי מדי, או יש לו פחד קמאי מישראל הראשונה, אפשר השילוב של שניהם, אבל מה שבטוח הוא לוקח את זה בחשבון. והם מבינים שהרבה פעמים ביבי נלחץ בגלל התקשורת, בגלל, זאת אומרת, הנרטיב הזה נלחץ לקיר. והם אומרים, תשמע, אנחנו הרי לא יכולים לא לפתור... לא ימצאו ראש ממשלה שנלחץ כמו נתניהו. אנחנו לא יכולים לפתור את הבעיה הגדולה. כן. אז אם עכשיו ביבי, אתה זה שסוגר אותנו, אז אנחנו נמרר את חייך באופן כזה, שאתה תפתח אותנו, גם אם אתה תחטוף עוד קצת מהתקשורת. ואני חושב שפה
פה ההתנגשות עם ביבי. יחד עם זאת, הקרע הגדול יותר הוא מה שראינו, גם דבריו של גפני, אולי לא מהציטוט הזה, אבל זה מה ששמענו על כחול לבן. העובדה ששר המשפטים ניסן קורן הולך על שינה בתבחינים, או איך שזה, מה שזה לא יהיה שם במשרד המשפטים. הוא הולך לשנות במשרד המשפטים את במסמכים של משרד המשפטים, בחלק מהם, את העניין של הורי אחד, הורי שתיים, למרות שההצעה נפלה בכנסת. נכון. אז בעצם העובדה הזאת, זה באמת קרע מול הציבור החרדי, זה משהו שאני לא חושב זה משהו שכאילו, אם תרצי כחול לבן, אולי אמרה שלום לחרדים, או שאולי היא חושבת שלא יודע מה הם ישחקו לאחר מכן, כרגע כאילו זה איזשהו טריז. לא מבינה את הפוליטיקה, נשגב מבינתי הפוליטיקה שלהם, מה הם משחקים שם. או שהם לא מבינים את המשחק, או שהם לא מבינים מה המצב שלהם, או שהם לא מבינים שהבייס שלהם קטן מדי. או שהם מכוונים, או שהם בדיוק מדברים לבייס. בדיוק מדברים לבייס. טוב, בוא נראה קצת מליאה. מליאה. ויתרת על הזמן שלו שלך, שכבר גמרת אותו. אז ויתרת, זה יפה מאוד. לפני שאני מתייחס לאיזשהו נושא אחר, אני רוצה לענות בקצרה לחבר הכנסת לפיד. חבר הכנסת לפיד, כהרגלו בקודש, שואל כרגע מדוע מותר לעשרה אנשים להתפלל, אדוני היושב ראש, ואסור להיכנס לחנות. אני מבין, הוא לא שואל למה מותר לאלפים להצטופף כל יום. דרך אגב, חלק מהמימון וחלק מהגיוס זה של האנשים שלו. כן, על הגשרים. כן, כל מה שקורה שם. זה היה הכל בסדר. מפריע לו שעשרה אנשים באים להתפלל במניין בבית הכנסת. אתה מבין מה מפריע למר לפיד? עכשיו, דרך אגב, לפני כחודש, אדוני יושב ראש, הוא עלה כאן, על מה דיבר? אמר, תראו מה קורה באירופה, תראו מה קורה בגרמניה, תראו מה קורה בצרפת, תראו מה קורה בספרד, תראו מה קורה בבריטניה. אנשים שם יושבים, יש שם רמת תחלואה נמוכה, ותראו מה קורה לנו פה, ראש הממשלה נכשל. היום, שברוך השם, רמת התחלואה פה יורדת, ושמה היא עולה, אז הוא שואל, למה אנחנו סוגרים? אז אני אומר לך איך נעה מטוטלת. כשאנחנו נסגור, הוא ישאל למה אנחנו סוגרים את העסקים. ושנפתח, הוא ישאל למה התחלואה עולה. זאת אומרת, זה כמו הסיפור שאמרתי, הבדיחה עם השפן. בכל מקרה, הוא ייתן לנו את הכפה. זה רק לא משנה, פעם זה יהיה בגלל שהתחלואה עולה, ופעם יהיה בגלל שהמסחר יורד. הרי בסופו של עניין, בסיפור של הקורונה, אלה הקצוות. אלה הוקטור, זה הוקטור שתנה בו. כשהמחלה עולה, או שהווירוס מתפשט, אתה יותר סוגר ומקביל, ושהוא בעצם נרגע ויורד, אתה יותר פותר. כפי שאמר מר לפיד, כהרגלו בקודש מחרחר מריבות בשעה הזאת, כן? ובמקום לעזור ולסייע ולתת יותר אופק, תקווה, קונסנזוס או להשתתף במאמץ, כל דבר בעצם שהוא יכול לנגח הוא מנגח. אני ברשותך אדוני היושב ראש רוצה לעבור לנושא אחר שמטריד אותי הרבה יותר. תראה, לפני כשבוע בערך, קצת פחות, אני שומע את היועץ המשפטי לממשלה מוציא הודעה, דרך אגב, מוציא הודעה בתגובה לנאום שלי, והוא אומר, מצער שפער נוספת השר אמסלם מנצל את בימת הכנסת לצורך חפצה דברי בלע ושקרים בוטים נגד היועץ המשפטי לממשלה. דרך אגב, הוא קצת התבלבל, אני לא מנצל את הבמה, זה העבודה שלי. בניגוד אליו, שהוא מנצל את כל המערכות האחרות לדברים אחרים שלא קשורים לעבודתו, פה זה העבודה שלי, אני אמור לבוא לכאן ולהעביר ביקורת איפה שאני חושב שצריך להעביר את הביקורת. עכשיו, מה הוא אומר? הוא אומר שאני אמרתי שבעצם ביום שבת הוא גרם לאישה לייצר, אז הוא אומר שקר וחזר, מנדלבליט לא התלונן, לא מסר עדות כלשהי ולא היה מעורב בכלל בהחלטה בנושא וכו' וכו' וכו'. הוא בכלל לא מעורב, דרך אגב, יכול להיות שהוא היה בכלל דני דין, יכול להיות שהוא בכלל לא היה שם. הוא היה מה שנקרא נראה ואינו רואה. הפוך. אז אני רוצה לספר למר מנדלבליט ולבוא ולאמת אותו, בוא נבדוק בעצם מי פה
לא דובר. טוב, אנחנו קוטעים את דודי אמסלב, והוא אומר דברים מעניינים על מנדלבליט, וחבל. אולי נקריא את זה מחר, כי אנחנו חייבים לסיים את התוכנית פשוט. דודי אמסלם זה אשכרה כוכב, אחד מכוכבי התקופה. שלום, השר שייץ. זה, אגב, עוד כוכב של מהפכת האנרגיה שמשום מה לא בא לידי ביטוי. אצלנו זה בא לידי ביטוי. נכון, פה זה בא לידי ביטוי, אבל בחוץ זה לא בא לידי ביטוי. אולי צריך עוד קצת קריזמה, אבל בגדול כאילו, זה לא בא לידי ביטוי, למרות שזה אירוע ענק וזה. אבל בסדר, זה התרגלנו, התרגלנו, ודודי אמסלם זה באמת, זה... לא יודע, זה מספר 10, מספר 8, קחי את זה. טוב, אתה רוצה לתת פה... קחי את המספר האהוב עלייך בכדורגל. אתה רוצה לתת רמז על מה שקרה פה בזמן שהיה מליאה? זה... איזה מישהו בכיר, מאוד בכיר, אמר לנו... אז סגן, השר לשעבר... אתה חוסף, הבנתי. כן, לא, אסור, יעקב ליצמן קפץ פה תוך כדי לעמדה, ולך היו שאלות לשר לשעבר ולעתיד. שאלתי על בחירות וכו'. בדיוק מה זה, ומה הייתה תשובתו? עדיף, מה נגיד? מה כן? טוב, אנחנו חייבים לסיים, נשאיר את זה למחר. סגור. אנחנו עוברים לפרסומות, אחרינו המהדורה המוקדמת.